שלום רב לכל הצופים שלנו ושלום רב לעמיחי קליש ים. ברוכים הבאים לפודקאסט סיפור 555, והיום אנחנו ממשיכים בשרשרת הרעיונות שלנו, צו 8 להתעוררות. אז אני שמחה לארח את עמיחי קליש ים בנושא אנרגיית הריפוי במדיטציה בפירמידה הקריסטלית. עמיחי הוא איש חזון של כדור הארץ, חוקר רוחני שעוסק כבר 26 שנים בגישור על הפער שבין החזון של עולם המתנהל בתודעת האחדות לבין המציאות של עולם המתנהל מתוך תודעת נפרדות. עמיחי מגיש מנדלה של פתרונות שמחברים בין שלושת הכתבים. הוא כותב מאמרים, מנחה סדנאות וקורסים, מנחה מעגלים ובעל ניסיון רב בהקמת קהילות. אז עמיחי, בוא תסביר לנו קצת מהי אנרגיית הריפוי או אנרגיית החיים. אנרגיית הריפוי היא האנרגיה שהיא מחברת את כל מה שיש, פשוט השמיים, האדמה, הנשימה, נשמה. הדרך הכי טובה להכניס את האנרגיה אותי לתוכנו זה דרך הנשימה. אז ובעצם הרעיון אני בונה פירמידות עם מערך קריסטלים בתוכם, שיש להם תכונות ריפוי מאוד מיוחדות, ובזמן האחרון אני כותב על זה ספר, וגם מזמין אנשים לקורס שמבוסס על הספר, שבעצם אני רוצה ללמד מה מיוחד בדבר הזה שנקרא פירמידה, למה בכלל לשבת בתוך צורה פירמידלית, והיום נדבר על זה. אז בעצם אנרגיית הריפוי, כמו שאמרתי, זה בא מהנשימה. מה היה השאלה הבאה? קודם כל, איך הנשימה באמת קשורה לאנרגיית החיים? זה פשוט, זו עובדה. אנרגיית החיים היא נכנסת בעזרת הנשימה לגוף. אנרגיית החיים היא קיימת בטבע, היא קיימת בכל דבר. אתה יכול להסביר לנו קצת יותר מהי הפירמידה הקריסטלית, איך הדברים קשורים אחד לשני? קודם כל, המילה פירמידה היא אומרת fire in the middle, או fire in the middle. fire זה מדורה, וזה קרן של אור שיורדת דרך הראש של הפירמידה, ואז היא מגיעה למרכז ונהפכת להיות כמו אש, הלהבה. אז יש כאלה שקוראים לזה הלהבות הקוסמיות, או הלהבות המקודשות. ויש מאסטרים שעובדים, שהתפקיד שלהם עובדים בתוך פירמידות, והתפקיד שלהם זה להרחיב את האנרגיה הזאת לכל העולם. והקריסטלים, המערך קריסטלים, לקריסטלים יש איזשהו, זה כמו צינורות שמעבירים דרכם אנרגיה מסוימת. אז בהתאם לסוג אנרגיה של הקרן, נגיד, היום אני רוצה לדבר על הקרן הכחולה שהיא קשורה לצ'קרת הגרון. יש שני קריסטלים ספציפיים שעובדים עם הקרן הזאת ועם צ'קרת הגרון, נקרא אגת בלו לייס ולפיס לזולי. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו. בתוך הצורה של הפירמידה יש משהו שנקרא שדה טורוס, שזה שדה כמו תפוח או כמו דונאט כזה של אמריקאים, ובעצם בצורה הזאת האנרגיה זורמת בצורה כזאת, וגם בצורה כזאת, וגם בו זמנית בספירלה. וזה קיים אצלנו מהרמה של תא אחד לרמה של כל השדה האנרגטי שלנו, לרמה של כדור הארץ ועד לרמה גלקטית. אז כל הדברים האלה קשורים לפירמידה. כשאתה בונה פירמידות, אתה בונה אותם עם קריסטלים ספציפיים, אתה מתאים אותם לאנשים שאתה בונה להם, או כן, שאתה כן, משתמש כל אחד, לכל נשמה היא נוצרה מאחת הקרניים הקוסמיות. ואז ה, הקרן הזאת, זה למשל אצלי בגרון, אני שייך, כאילו הקרן של הכחולה, היא שייכת ללוחמי אור ומנהיגים. אז אני, גם אחד החסימות והדברים הכי קשים שהתמודדתי איתם, הם ישבו לי פה בצ'קרת הגרון,
אבל גם ככל שהתחברתי לנשמה שלי, וגם אני עובד עם הקול הרבה, אני זמר, אז היכולת הווקאלית שלי היא, יש לי כרגע, אני שולט בחמש אוקטבות, כלומר אני יכול לשיר מאוד בגבוה ומאוד מאוד גבוה ומאוד נמוך, וכל המנעד שבאמצע, וזה בעצם הרעיון שהתיקון והייעוד הם נמצאים באותו עניין, הם יושבים לנו באותו מקום בגוף. אז כן, אני מחפש ברגע שאני בונה למישהו את הנקודה הזאת, בדיוק איזה קרן הנשמה שלו היא נובעת מתוכה, ואז גם יש שם את התיקון שלו וגם את הייעוד שלו. יכול לפרט לנו קצת יותר איך אתה מגיע לתובנות האלה? זה שילוב של מחקר ותקשור שהמערך הספציפי הזה ניתן על ידי מאסטר שנקרא סן ג'רמיין, שהוא עובד עם הלהבה סגולה, ובאמת הפירמידה הראשונה היא נבנתה אצל אליהו הולי, זיכרונו לברכה, שהוא היה איש שתמך הרבה במחקרים שלי, וגם היה איזו תוכנית שקראו לה הרי האור והמאסטרים של החוכמה, שהוא עזר לנו להגשים אותה, ובעצם הפירמידה הראשונה נבנתה אצלו בבית. הלהבה הסגולה היא קשורה לאלכימיה והתמרה של אנרגיות קשות לאהבה. הידע הזה הוא הגיע לאנושות ממסורת רוחנית שנקראת התיאוסופיה, ואני למדתי אותה כבר משנת 96, ובעצם בדרך התיאוסופית למדתי מה זה לחקור, חלק מהדרך של לחקור זה לעשות השוואה בין דתות או בין מיתוסים. אז הרבה פעמים שתשמעו אותי מדבר, אתם תשמעו שאני לוקח מפה ומפה ומפה ומפה, כי זה ככה אני חושב בתור מישהו שלמד תיאוסופיה. וגם הכיוון הזה שאפשר להשתמש בתקשור כאחד המקורות, זה לא אומר כל מה שאני אומר הוא מתוקשר, אבל זה גם אחד המקורות. ועוד מקור זה היזכרות, כי אני זוכר גלגול שלי נגיד באטלנטיס ובמצרים העתיקה, שבו היינו עובדים עם פירמידות, וזה היה כאילו חלק מהתרבות. והכי חשוב זה התרגול בסופו של דבר, שאם אני נגיד יצרתי את הפירמידה וזה כלי ריפוי, אז מה שחשוב זה לתרגל, כי יש משהו קונקרטי, פיזי, שאפשר לקום בבוקר ולשבת במדיטציה בפירמידה, אז זה כלי שהוא עובד, הוא עובד לא רק בשבילי, הוא עובד גם בשביל האנשים שבשבילם אני עושה את הפירמידות האלה. בוא תרחיב לנו קצת באמת איך המדיטציה קשורה לפירמידה, והאם זה הדבר היחיד שבן אדם נדרש לעשות בפירמידה, או מה, איך זה אני עובד? רוצה להגיד קודם כל מה זה מדיטציה, כי יש כל מיני סוגים של מדיטציות. אני רוצה להתחיל ממש מהאלף. א', זה אומר, מדיטציה זה התהליך שבו האדם נכנס לעולם הפנימי של ידע עצמי, כדי למדוד, תחזק את תודעתך יציבה באור. אז בעצם העניין הוא ריכוז. אז לדוגמה, אני לא יודע אם זה ממש יעבוד, אבל הבאתי פה נר, ומדיטציה מאוד פשוטה שאפשר לעשות, זה פשוט להדליק נר, לשבת בחדר חשוך ולהסתכל על הנר, עם עיניים פתוחות, לשאוף עמוק, לנשוף רחוק, זה צורת נשימה שמביאה להרפאיה. וכל הזמן להסתכל, אני עכשיו, הנר צריך להיות קצת יותר רחוק, כמו אני עכשיו פשוט חיבאתי את הנר, אבל זה הרעיון שבעצם יש לנו איזושהי נקודת ריכוז. המדיטציה הזאת היא גם לקוחה מהזן בודהיזם, היא נקראת זזן, שלוקחים נקודה ומתבוננים בה. אז המדיטציה הזאת היא מדיטציה שעושים אותה עם הגוף, בניגוד למדיטציות שעוצמים את העיניים, ואז אתה הולך לאיזה עולם פנימי כזה. פה אני מתרכז על המציאות הפיזית. אז זה למשל אחת המדיטציות הבסיסיות שאני מלמד אותה גם בהקשר הזה של המדיטציות בפירמידה. מה ההבדל בין שתי המדיטציות האלה? באמת אם אתה מתרכז במשהו בעולם החיצוני או בעולם הפנימי? הרעיון של הזן, כאילו ההגדרה של הזן היא אומרת
זן זה דרך לחדור לעצמי האמיתי שלנו ולחיות מתוכו בחיי היום. עכשיו, כשאני למדתי את זה ממורה שהוא מלמד את זה בהקשר של ג'ודו. הוא למד ג'ודו ביפן, והוא למד את הזן והג'ודו כדבר אחד. אז היינו מתרגלים את זה בתחילת השיעור, ואז יש הליכה כזה, ממשיכים את המדיטציה בהליכה, אתה שם את הידיים ככה, וכל צעד אתה מתאם אותו עם הנשימה, ואז ממשיכים את המדיטציה אל תוך הג'ודו. ואז גם הג'ודו הוא נהפך להיות מדיטציה, והג'ודו הוא כזה סוער, כמו החיים, הוא דינמי. אז בעצם אתה רוצה להגיע למצב שכל הזמן אתה במדיטציה. כל החיים, וגם כשאתה הולך לישון, זה גם מדיטציה. אתה כל הזמן ברצף של מדיטציה, שמה שהגדרנו מדיטציה זה לשמור את התודעה שלך יציבה באור. אז אתה רוצה בעצם שכל החיים שלך אתה תחיה באור. זה בעצם מדיטציה. אז זה באמת הכיוון של הזן בודהיזם, זה לשלב את המדיטציה בתוך החיים, לא להתנתק בתוך המדיטציות הן עצומות, אנחנו יותר הולכים כאילו לעולם הפנימי, זה סוג אחר של מדיטציות. ואיך מומלץ לשלב ביניהם? אני מאוד אוהב את המדיטציות האקטיביות, אני מאוד אוהב להפוך את היום-יום שלי למדיטציה, ולהיות כל הזמן במדיטציה. יש גם רעיון שנקרא הגות. הגות זה כאילו, נגיד אם אתה עשית ריכוז, אז הריכוז זה לשים את המודעות שלך במקום אחד. הגות זה להמשיך לתת עוד ועוד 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 אנרגיה במקום האחד הזה. אז אחד הדברים שאני עושה בתור הוגה דעות, זה שאני מחזיק שאלה בתוך המיינד שלי המון שנים, ולמרות שהיקום כבר ענה לי 101 תשובות, אני ממשיך להחזיק ולהגות בשאלה הזאת. כמו שאומרים, והגית בה יומם ולילה. אז בעצם הדבר הזה, בעצם עצם זה שאנחנו מתרכזים על משהו ושואלים שאלה, היקום מתחיל להעביר לנו מלא ידע על הנושא. אבל אם אנחנו לא שמים סימן קריאה ואומרים, אוקיי, זאת התשובה, אלא אנחנו ממשיכים לשאול, אז זה ממשיך. זאת אומרת שגם זה סוג של מדיטציה, גם ההגות הזו בעצם היא סוג של מדיטציה. כן, זה כאילו ההמשך של אותו רעיון. עכשיו, אני רוצה לדבר על הידע הזה של הקרניים הקוסמיות, וניכנס אחרי זה למדיטציה, על הלהבה הכחולה, שהלהבה הכחולה יש לה אנרגיה של רצון אלוהי, אמת אלוהית, הגנה אלוהית, וחיבור בין הרצון האישי שלנו לרצון האלוהי, אוקיי? אז אפשר להגיד שהרצון האישי של האישיות שלנו זה שיהיה לנו נוח, שיהיה לנו נעים, שאם אנחנו רעבים, שיהיה לנו מה לאכול, אם אנחנו רעבים, נלך לישון, שיהיה לנו בידור, שלא נהיה לבד, אבל הרצון של הנשמה, שזה קשור לרצון האלוהי, הוא רצון לגדול ולהתחבר ולהיות יותר קרובה לבורא. ובקבלה מדברים על זה בהקשר של לנוע מרצון לקבל רק לעצמי, להיות רצון להשפיע, להידמות לבורא שהוא כולו השפעה אחת גדולה. אז זה בעצם העניין. עכשיו, הקרן הזאת שנקראת הקרן הראשונה של האור הבורא, יש לה מאסטר שקוראים לו אל מוריה, שאנחנו גם מכירים אותו כאברהם אבינו, זה שכתב את ספר יצירה וכל מה שכתוב בתנ"ך על אברהם אבינו. ובגלגול אחר שלו היה המלך ארתור, שהיה לו את החרב אקסקליבר, והוא היה זה שהקים את המסדר הזה של הלוחמי אור של השולחן העגול. ובעצם החרב הזה, אקסקליבר, היא הייתה ביטוי של חרב של המלאך מיכאל, שזה המלאך שעובד איתו, שזה בעצם נקרא שר הצבא של הבורא. והיום אני רוצה להנחות מדיטציה שהיא בעצם חניכה לאיך להשתמש בחרב הזאת, וזה בעצם חלק מהספר והקורס שאני מלמד גם את הידע הזה של כל מיני רמות של מדיטציה ועבודה עם העילה והצ'קרות ועץ החיים, וגם את הידע הזה על המסעות ועבודה עם הקרניים הקוסמיות.
אז עכשיו אני רוצה, ברשותכם, להנחות אתכם במדיטציה כזאת. אז אנחנו שמים כוונה בתוך הלב לצאת למסע בזמן ובמרחב, להתחבר למקדש של המלאך מיכאל והבת זוג שלו שנקראת אמונה, פיית'. המקדש הזה נמצא במימד התשיעי מעל אגם שנקרא אגם בנף בקנדה. זה אגם מאוד יפה כזה, מאוד, מים מאוד תכלת כזה, מאוד פסטורלי. ואנחנו עכשיו פותחים שער בזמן ובמרחב, ונדמיין שהלב שלנו זה כמו שער, כמו דלת. אנחנו הולכים בתוך הלב שלנו, עוברים את השער הזה, ומעבר לדלת אנחנו רואים שם כמו מדרגות כאלה. אנחנו עולים בהרבה מדרגות לכיוון המקדש. המקדש הוא בנוי כמו עמודים כאלה, בצבע כחול, עם דום כזה בצבע זהב מעליהם, טיפה כזאת. וכל המקדש הזה עטוף בעננים של להבה, של עננים כחולים כאלה, ערפל כחול. ואנחנו עולים לתוך המקדש הזה, ועכשיו אנחנו מתקרבים למרכז של המקדש, מתחת לדום הזה, לכיפה, ויש שם להבה כזאת גדולה, מאוד כמה מטרים, בצבע כחול, ופתאום משהו זז שם בערפל הזה, ואנחנו מגלים שבעצם אנחנו מוקפים בצבא שלם של מלאכים כחולים, והכי קרוב לאש עומדים המלאכים מיכאל ופיית', אמונה. הוא מחזיק את הלהבה הכחולה, את החרב של אש כחולה, והיא מחזיקה את הגביע הקדוש בידיים שלה. ועכשיו הוא רוצה לברך אותנו שבאנו למקדש הזה, ולהגיד לנו שבעצם הלהבה הכחולה שיש במקדש שלו, שמייצגת את ההגנה והאמת והחיבור לרצון האלוהי, היא אחת משלושת הלהבות שנמצאות אצלנו בלב. חלק מהנשמה שלנו זה להבה ורודה, כחולה וצהובה. אהבה, עוצמה וחוכמה אלוהית. זה שלוש התכונות של הנשמה. אז מתי שאנחנו עומדים ליד הלהבה הזאת, בואו נשאף את האנרגיה הכחולה לתוכנו וניתן לאש הכחולה הזאת לגדול בתוך הלב שלנו. ואז מהלב, האנרגיה הזאת, האש הכחולה עוברת ליד ימין ונהפך להיות לנו חרב, חרב של אש. כמו של המלאך מיכאל, אנחנו גם מחזיקים חרב של אש. תרגישו את זה, אתם לא תראו את זה אם אתם עיניים פתוחות כמוני, אבל אתם יכולים להרגיש את זה ממש, את התדר הזה של הלהבה הכחולה. אוקיי? עכשיו, הלהבה הכחולה, החרב הזאת, היא מגיבה לאנרגיה של אמת. אז תרימו את החרב בידיים ותגידו שם שאתם יודעים שהוא השם האמיתי שלכם. כמו, השם שלי זה עמיחי קליש-ים. אז אני מרגיש שהחרב מאוד נוכחת, מאוד עוצמתית, אני מרגיש אותה מאוד חזק. ועכשיו אני אגיד סתם שם אחר, השם שלי זה משה ביטון. מה שאני מרגיש זה שכאילו החרב נמסה והיא כאילו נעלמה, אני לא מרגיש אותה כבר. אוקיי? אז בצורה הזאת, כל שאלה שיש לנו לשאול, שאנחנו רוצים לדעת אם זה אמת או לא, אנחנו הולכים לשאול את החרב והיא תענה לנו בצורה הזאת. אם זה אמת, היא נהיית יותר חזקה, אם זה לא, היא כזה מתפוררת ונעלמת. אוקיי, עכשיו אנחנו נבקש מהחרב הזה לחתוך, נסובב אותה ככה מקדימה ומאחורה, ואם יש לנו כבלים שמחברים אותנו לאנרגיה של החושך, אנחנו מבקשים מהחרב הזה להגן עלינו ולחתוך את כל החיבורים האלה, שאולי נתחברו לשדה שלנו כוחות חשוכים. זה משהו שקיים בעולם, כלומר יש כוחות כאלה שהם שואבים, כמו טפילים אנרגטיים, ובעזרת החרב הזאת אנחנו יכולים לנקות את השדה שלנו. השדה שלנו נראה כמו ביצה של אור, אז בואו נעביר את החרב הזאת בתוכו, וננקה את כל השדה שלנו מאנרגיות כאלה. עכשיו,
המלאך מיכאל שואל אותנו שאלה. אם היה לנו את כל הכוח, כל העוצמה ביקום, מה היינו עושים איתה? אז אני מזמין אתכם לחשוב על זה ולהגיד, אם היה לי את כל העוצמה ביקום, אז הייתי עושה ככה וככה, ולראות איך החרב מגיבה. תרימו את החרב ותגידו את הדבר הזה. עכשיו, אם החרב, אם מה שאמרתם זה אמת, אמת שמחוברת לרצון האלוהי, אתם תרגישו את החרב גדלה, ואם לא, אז אתם תרגישו שזה פחות, אוקיי? אז עכשיו, מה? אז המלאך מיכאל עכשיו הולך במעגל סביבכם, והוא בעצם עושה איתכם ברית, והוא אומר לכם שברגע שתרצו לזמן את ההגנה האלוהית, פשוט תקראו בשם שלו. אני קורא לו מיכאל האחד, שזה איזשהו פילטר הגנה שנועד להגן מפני המלאכים הנופלים. אז זה האחד שהוא לטובת האנושות, והוא מחובר לבורא האחד. מתי שאני צריך, מתי שאני רוצה להרגיש את ההגנה לפעול כלוחם אור בעולם, אז אני תמיד מזמין את המלאך מיכאל ואת הצבא של המלאכים שלו. עכשיו המלאכית פייט, אמונה, היא נותנת לנו את הגביע הקדוש, והיא מבקשת לנו לשתות מתוכו וגם לשפוך אותו על הראש שלנו. והיא אומרת לנו שהיא אחראית על ההגנה על חסרי הישע ועל אמונה. בלי האנרגיה של האמונה, מלאך מיכאל לא יוצא לקרב, הוא צריך את האנרגיה הזאת. אז גם אנחנו רוצים להתחבר לאמונה הזאת שאנחנו יכולים לשנות. היא גם הולכת עכשיו בסיבוב סביבנו, ובעצם גם אומרת לנו שהיא עושה איתנו ברית, ותדעו שהבריתות האלה עם מלאכים הם נמשכים לנצח. בכל הגלגולים תמיד יבואו לבקר אותנו ולהזמין אותנו להיזכר בזה. וככל שתעמיקו בידע הזה של דרך הלוחם הרוחני, אני העמקתי בזה והלכתי לאורך השנים, כמו שאמרתי, שאני מחזיק שאלות הרבה זמן, אז מלאך מיכאל הוא אחד המורים שלי הרבה שנים, לא רק בגלגול הזה, גם בגלגולים אחרים. זהו, אנחנו נודה להם, ועכשיו אנחנו נצא מהמקדש הזה, נרד בחזרה, ונחזור עוד פעם לשער שדרכו הגענו, וניכנס בחזרה לגוף שלנו עם האנרגיה והתובנות שהשגנו במסע. אנחנו מבקשים מה שלמדנו ומה שחווינו במסע הזה יהיה נוכח באינטגרציה מלאה בתודעת הערות בחיי היום-יום. תודה, זה נעשה ונעשה ונעשה. עמיחי, אתה יכול לפרט לנו עוד קצת בזמן שנשאר לנו על הלהבות המקודשות או הקרניים הקוסמיות? כן, הלהבה הזאת הייתה כפולה, היא הראשונה. הלהבה השנייה נקראת הלהבה צהובה של החוכמה. היא עובדת מהכתר עד ללב, והיא מאירה אותנו ככה. להבה שלישית זה הלהבה הוורודה, שהיא, כמו שאמרתי, היא במרכז של הלב. התדר שלה הוא כזה מתפשט מהלב, ככה בהדרגות לכל הכיוונים. הלהבה הלבנה זה הלהבה של התואר וההתעלות, שזו הלהבה הירוקה, הרביעית. הלהבה החמישית זה הלהבה הירוקה, שהיא קשורה לחיבור בין מוח ימין ומוח שמאל, בין המדע והרוחניות. האישית זה הלהבה הנקראת המוזאבת, שהיא קשורה לאידיאלים דתיים, תחייה, שלום, ואחרי זה להבה השביעית, זה להבה סגולה, שהיא אחראית על הטקסיות ועל תמרה ועל כימיה, ולהפוך אנרגיות קשות לאנרגיות חיוביות. אלו שבעת הקרניים, ובשנים האחרונות התווספו עוד קרניים, עוד 5 קרניים, שהם עובדים יותר בתדר של שדה אנרגטי.
בקיצור, זה ידע שהוא חלק מהידע של מה שנקרא דרך ההתעלות, או החניכה של מסדר מלכי צדק. אז זה אחד הדרכים שקשורות לתיאוסופיה, המסדר הזה, מסדר מלכי צדק. הוא מסדר מיסטי שבעצם אפשר להגיד שהוא בכל היקום, בכל כל מיני מימדים שונים, וגם בעצם כל הדתות נוצרו מתוך מאסטרים של המסדר הזה. אז שושלת רוחנית. יש לנו גם ביהדות את מלכי צדק מלך שלם, שהוא בא לפגוש את אברהם אבינו, וגם בנצרות יש התייחסות לישוע ככהן גדול במסדר מלכי צדק, כהן לאל עליון. אז זה באמת, אפשר לראות את הקשר הזה דרך מי שחוקר מה זה. הרבה אנשים מכירים את הידע הזה מדרונבל ומלכי צדק, שלימד אותנו על המרכבה ועל גיאומטריה מקודשת. אז אני גם עברתי בעצם 12 חניכות בדרך הזאת, ואני מלמד את זה. זה ידע שאני חוקר והלכתי בדרך הזאת ואני מלמד אותו. תודה עוד רבה לך, משהו? מיכאי. סיימנו? היה מעניין מאוד. תודה רבה. תודה, תודה. אה, ותמשיכו לדבר עם המלאך מיכאל ולהשתמש בחרב שקיבלתם היום. ומוזמנים מאוד, מי שמעניין אותו ללמוד עוד מזה, מהידע הזה, צור איתי קשר, ויש קורס שיפתח בקרוב מאוד, בימים הקרובים. אוקיי, אז תודה. תודה רבה.